הגעתם למסיבה שלי? אני יוצר יצירה משלי. שתעזור לי לתפוס את הדרדסים. שלום! אני אקרא להם... הלו, קידי! השטוטניקים! אולה! התוצאה מאוד יחזבה אותי. בואו, שטוטניקים! צריך לתפוס את הדרדסים. רק עם הנוסחה שלה תעברו לדרדסים כחולים, אמיתיים. שום דבר לא יעצור אותי עכשיו! אבא, תן לי להביא את דרדסית. וואו! אני נכנסת! נכנסתי! או לא! הם לוקחים את דרדסית! שלום, דרדסים! דרדסית נחטפה. אתה בא איתנו למצוא אותה? לדרדס יש טוסיק בצבע כחול? התשובה היא כן! מסוני פיקצ'רס אנימיישן. יש, משימת הצלה אתה אומר? צריך עזרה מיד. תחזיר את דרדסית, שמעת? על הקרבש! השנה... הנה התוכנית שלי. מסדר אותה שתהיה כמונה. שטוטי, שטוטי! אז היא תגלה מה הנוסחה הסודית הטיפשה. קדימה, דרדסית, תהי שטוטניקית! דרדסית אף פעם לא תהפוך לאחת מהם. אל תדאגו, דרדסים, זה לגמרי לא חשוב מאיפה באתם. מה שחשוב זה מי אתם בוחרים להיות. אני חשבתי שלי יש צד רע. חתולי, חתולי! יא בול! שר לתוך הדובדבנים שלו. הדרדסים. שתיים! איך אתה מעז? מטומטם אחד. בקרוב.